אני צבי רידר, אני גר בקיבוץ סעד, מתנדב חובש ונהג אמבולנס במד"א. השבת המקוללת, אני קורא לה, התחילה במטח טילים מאוד מאוד כבד. זה היה משהו חריג, משהו שאנחנו לא רגילים אליו. יצאתי למרפסת של הבית, הבית שהכי קרוב לכביש 232, לכיוון כפר עזה, ואני מסתכל במשקפת ואני מזהה טנדרים של מחבלים. בסביבות 6:50, אני מקבל וואטסאפ מהכיתת כוננות של סעד, שיש נפגעים, ויוצא לשער, מגיע לשער, רואה המולה של רכבים שהגיעו מחוץ לסעד, צועקים לי, צריך פה חובש, חובש, חובש. פצוע ירי עם כניסה ויציאה באזור של החזה, ועוד בחור שקיבל כדור בשוק. אני מעלה אותם לאמבולנס, ומתחיל בעצם סיעה לכיוון בית חולים סורוקה. אני מגיע עם הפצועים בהכרה מלאה, נכנס אותם לחדר הלם. בזמן הזה, שגם אשתי מטפלת בפצועים להציל חיים וגם אני, בני עוולה לקחו חיים. הבן שלי, דור, היה בקיבוץ בארי, הוא טיפל עם ילד בצרכים מיוחדים. התקשרתי אליו, הוא אומר לי, אבא, אני מעדיף לא לדבר. הוא כתב לי, הודעה, יש פה המון רעש, אבל הכל בסדר. הוא נמצא בסכנת חיים והוא מבין שאבא שלו עם אמבולנס, הוא יודע שאם אבא שלו עם אמבולנס, פשוט לא רצה להדאיג אותנו. ואנחנו כל הזמן הזה חשבנו שהוא בסדר. אבל מסתבר שהוא כל הזמן התכתב עם החברים, התכתב ואמר להם, יש פה עיריות, שום את עיריות זה מתקרב והולך. בשעה 12 בערך, הבן שלי רון התקשר לטלפון של דור, ואז כבר ענה מחבל שפל, אז הוא אומר לו, הרגו פה מישהו ולקחתי לו את הטלפון. ואז הבנו שכבר דור או נחטף או נהרג, לא ידענו. אנחנו יודעים משבת שהטלפון בעזה, אנחנו יודעים את זה. היה איכונים על הטלפון, היה הכל, רק לא ידענו מה עם דור. ואת הבשורה אמרה, קיבלנו 9 ימים אחרי. וככה אני זוכר את הילד, ככה, זוכר אותו. מחייך, מלא אנרגיות. וזה אותו יום שני שאני כנראה לא אשכח אותו עד סוף ימיים. מרגע שהוא הגיע לבארי בסוף אוגוסט לטפל בילד עם צרכים מיוחדים, הוא פשוט פרח, זו הייתה אהבה ממבט ראשון. גם הילד שהוא טיפל בו התחבר עם דור ודור התחבר איתו, גם השאר הילדים פשוט התחברו לדור, היה כמו איזה אבא כזה. והסרט שאתם רואים פה זה סרט שבכוונה, זה גם כי אנחנו עם סגולה, וזה גם בעצם מסמן קצת השוני, שבעצם הוא טיפל בילד עם צרכים מיוחדים, אבל מבחינתנו כולם שווים. אחרי השבעה כבר הגעתי למשמרות, כי אנחנו, עם ישראל, מתעסק בטוב, מתעסק בהצלת חיים ולא בלקיחת חיים.